לפני שנה בדיוק, ב-23 בדצמבר 2016, ממש כמו בתחילת השבוע, פני כולם היו נשואות למועצת הביטחון באו"ם, שהעבירה את החלטה 2334, המגנה את ההתנחלויות באיו"ש ואת הבנייה הישראלית במזרח ירושלים. אז קודם כל, בואו נזכר רגע, מה היה כל כך מרעיש בהחלטה? ההחלטה עברה פה אחד, כאשר כל המדינות במועצת הביטחון הצביעו בעדה, מלבד ארצות הברית שנמנעה. שלא כמו השבוע, ארצות הברית לא השתמשה בכוח הווטו שלה, ולכן למעשה הייתה זו בחירה מודעת לתת להחלטה לעבור. מעבר לכך, להחלטה הייתה משמעות רבה, שכן היא אמרה במפורש שגבולות 67 יהיו הבסיס למדינה הפלסטינית, כוללת מזרח ירושלים. זאת אומרת, ההחלטה חרתה בסלע את אחת הדרישות החשובות ביותר עבור הפלסטינים, בעוד שלא ציינה מילה בנוגע לדרישות הישראליות, כדוגמת הכרה בישראל כמדינה היהודית. אז איך אנחנו רואים את ההחלטה במבט של שנה לאחור? מבחינת הקהילה הבינלאומית, ההחלטה הייתה המשך מדיניות שמתנגדת בחריפות לבנייה בהתנחלויות ומתייחסת אליה כבלתי חוקית לכל דבר. מבחינת ארצות הברית, המצב השתנה. ניקי היילי, שגרירת ארצות הברית באו"ם, נקטה בגישה שונה מאוד מקודמתה בתפקיד, שאפשרה להחלטה 2334 לעבור, וחזרה לגישה האמריקאית שחוסמת, במידת האפשר, כל ניסיון לגינוי פומבי של ישראל באו"ם. למרות התחממות היחסים בין הממשל האמריקאי תחת טראמפ לבין הממשלה הישראלית, בכל זאת אנחנו לא רואים שינוי משמעותי בהתייחסות של ממשל טראמפ אל בנייה ישראלית באיו"ש. בפברואר, טראמפ הצהיר בנאום שארצות הברית מבקשת מממשלת ישראל לרסן את הבנייה בהתנחלויות. זאת אומרת, מדובר ללא ספק בגישה רכה יותר מגישתו של ממשל אובמה, אך לא בשינוי מהותי לגבי מעמדן של ההתנחלויות. יש לציין שניתן להסיק מסקנות לא רק ממעשיו של טראמפ, אלא גם מהיעדרם. דרמת ההלכות לאחר אישור הממשלה על בניית אלפי יחידות דיור חדשות בקריית ארבע, יכולה להתפרש כהסכמה שקטה לבנייה בהתנחלויות, שתהווה שינוי משמעותי ממדיניותו של אובמה. שנה לאחר ההחלטה, אפשר לומר לבטח שהגישה והסטייל של ממשל טראמפ שונים לאין ארוך מאלו של ממשל אובמה, שנתן להחלטה 2334 לעבור. אך עדיין מוקדם כדי לומר האם מהותה של המדיניות כלפי בנייה באיו"ש אכן השתנתה. נמשיך לעדכן ונתראה בפרק הבא של עבודים בוושינגטון.